הטוויטר של הרב לייטמן. אנו חיים בתקופה חדשה. התקופה הקודמת כבר לא תחזור. לכן אין טעם לשבת ולהצטער על החיים הישנים, כמו זקן שנזכר עם דמעות בעיניים בשנות נעוריו. התקופה הזו חלפה, הסתיימה. זרקו אותנו מהמצב הקודם, סגרו אחרינו את הדלת, ואין דרך חזרה. אנו נהיה מוכרחים לזנוח את כל המערכות שבינינו, הבנקים, התעשייה, המסחר, החינוך, ולעבור למערכת חדשה. צמחנו לשם כך, בכדי שנעבור במודע בעת הזו למצב ההשפעה, תוך אחיזה במושכות המצב בידינו. הסכסוכים ילכו והתפשטו בכדי להביא אותנו לפתרון היחיד. על כל פשעים תכסה אהבה. כל אחד יפנה מקום וייתן אותו לכל היתר. כך מכל הוויתורים שלנו ניצור בינינו אזור עגול, שבו יהיה מקום לבורא ולכולם.